בוקר טוב. בוקר אחיך, בוקר טוב. תראה, אם היא רוצה לשדה או שהיא רוצה לסביון הביתה. אם היא רוצה לסביון, תיקח לה 10 שקל. מה זה? אם היא רוצה לסביון... תקשיב לי עד הסוף, אל תסתדר איתה אתם. כן. היא באה אליך? היא מגיעה לה לנסיעה לשדה, ואוצ'ר, כן? ואוצ'ר לשדה, כן. אם היא רוצה הביתה, אז קחת לה סביון, תוסיף לה עוד 10 שקל מזומן. אה, זה חוץ לוואוצ'ר? אה, בעצם, אני אתן לך את ה-10 שקל, אבל אני, ה-10 שקל אצלי. בסדר, 100%. אז אם היא רוצה הביתה, אז קח אותה לסביון. בסדר, 100%. איפה שהיא רוצה, 10 שקל אצלי, ושילמה לי בבוקר למפרע. אה, 100%. יא. ביי, תודה, נחמן. ביי. Thank you.